רוצה לעשות בקרה, A, B, C, הנורמל של הראשון הוא 0, 0, 1, הנורמל של השני הוא 1, 1, 1, אפס, מינוס אחד, מינוס אחד, אפס, מינוס אחד, מינוס אחד, אבל אחד, אני אתן עוד שני מישורים כאלה שהם, אני יודע, שלא מישהו יחשוב שהוא יכול להציג ממש ריבותי מה שבא לו, אני לא צריך להיות מחובר לאיזה היגיון. מישור אחד הוא x פחות 3 שווה 0, מישור שני הוא y ועוד 5 שווה 0, אנא מכם תמצאו לי בבקשה את ישר החיתוך. עוד דרך אגב, מיותר להגיד, ובכל זאת אגיד, פה כתוב 1x ועוד 0y ועוד 0z מינוס 3 שווה 0, פה כתוב 0x ועוד 1y ועוד 0z פלוס 5 שווה 0. תודה רבה, אנחנו יכולים להשאיר את הבקרות שלך. תשאיר את בקרות שלך, שאתה רוצה. בקרה תעשי כמה שאת רוצה, זה רצוי שתעשי הרבה. אני יודע, אתם כל הזמן צריכים לחנך את עצמכם בבית לעשות את זה. ולא, פתאום מבחינה אני מחליט שאני עושה בקרה, זה לא ילך. אם אני לא מאמן את עצמי כל הזמן לעשות בקרות, אז אני לא יכול לעשות את המבחינה. מה בטוח? בטוח, איזה נקודות יש לך? בטוח זה בטוח. מה לעשות? עכשיו Z בכלל הוא אדיש, לא משנה איזה Z אני אציב, אני אכפיל לתופי 0, אז יאללה, פעם אחת נחליט שזה 0 ופעם שנייה נחליט שזה 0. שתי הנקודות, לא הבנתי איך אתה חושב 0 ו-1. הנקודה הזאת מקיימת את זה? הנקודה הזאת מקיימת את זה? הנקודה הזאת מקיימת? אתה יכול להציב פה גם? בוא נשים 200. אז זה לא מושפע, אז תכן, הוא לא מושפע לכם. אתה איתי? תציג, וזה תציג. חגיגי, מה אכפת לך? אז אני מחליט להיות עצלן. אפס ו... אני רוצה שתי נקודות שונות, עוד לא אפס. יאללה, שלוש מינוס חמש אפס ועוד טי פעמים. אפס, אפס, אחד. קיבלתי ישר שהוא מקביל לציר איזה? זה. זה גם מאוד הגיוני, חברים. אתם רוצים לראות למה זה הגיוני? שאני אעשה לכם פה את הזה שלי? אתם רוצים לראות למה זה הגיוני? בואו נראה. נעשה לנו פה את מערכת הצירים. x, y ו-z. מתאים לכם? x, y ו-z. x, y ו-z. יאללה, איך נראה המישור x שווה 3? x שווה 3, פה יש קיר, נכון? זה 3, פה יש מה? קיר. מדמיינים שיש פה קיר? כן? מדמיינת? לא רואה שאת מדמיינת. ו... y שווה למינוס 5. אז 1, 2, 3, 4, 5, מינוס 5, פה יש קיר, נכון? אז יש פה קיר ופה קיר. אז פה נוצר מה? ישר החיתוך. ומה הוא באמת? מקביל לאיזה ציר? זה. רואים את זה? דמיין? דמיין. אורייט, היה פה קיר, זה היה פה קיר. יפה. אז זה נקרא מצב הדדי בין מישורים. אני רוצה להעלות שני תרגילים. המטרה של התרגילים, אני קורא להם, תפסיקו לשאול, תתעוררו. אתם גם בבחינה לפעמים נרדמים, תתעוררו, תתאבדו על התרגילים, תסתכלו עליהם חזק עם העיניים, ואז כנראה שלא תצטרכו לעבוד קשה. תהיה דוגמה. יש לי שני מישורים. יש פה איזושהי פירמידה. מישהו נתן את כל הבסיס מקבילית
בסיס תקבילית. הנקודה הזאת היא S, היא A שם ב-2, 2, 4. הנקודה הזאת A, B, C ו-D, כשאני יודע שהנקודה הזאת היא 3 מינוס 1, 4. הנקודה הזאת היא 2, 1, 7. הנקודה הזאת היא 8 מינוס 1, 3. א', רשום את המשוואה הפרמטרית של מישור SAD ומישור SAD. ב', מהו ישר החיתוך בין המישורים, מצא אותו. כלומר, רשום את המשוואה הפרמטרית, אני רוצה משוואה פרמטרית הפעם. אז קדימה, תנו לי משוואה פרמטרית של SAB ושל SAD, ואחרי זה תמצאו לי את ישר החיתוך. SAB-SAD, אני רוצה משוואה פרמטרית של SAD ושל SAB, אז אני רוצה את ישר החיתוך. פרמטרית זה מאוד קל, נכון? נקודה ו-T וקטור, K וקטור, כמובן שאחרי זה צריך ישר אבל לא לזרוק תשובות אחד לשום. או תשכחי להיות פרמילה לזה.
2, 2, 4 ואותי פעמים 0 מינוס 1 3 ועוד W פעמים 1 מינוס 3, 0 1 מינוס 3, 0 עכשיו אני רוצה את מישור S A, B 2, 2, 4 ועוד K פעמים 0 מינוס 3 ועוד M פעמים 6 אני רוצה למצוא את שער החיתוך. לא, זה מה שאני אומר, זה שער החיתוך. יש שער החיתוך. אני צריך להפוך את זה למשוואה גבת. נכון, צריך להפוך את זה למשוואה גבת. אין ספק שאת רדומה. לא כאילו רדומה במשמעות של רדומה, אבל זה בדיוק מה שאני רוצה שחץ. תתעוררי. לא, בסדר, כל המדינה תעשה, אני לא רוצה שאת תעשי. זה בדיוק, בגלל זה נותן לך באפל שתתעוררי. אני רוצה שתתעוררי. תחי את העיניים לפני שאת עובדת קשה, ספיר. תשובה נמצאת כבר מול העיניים. זה בדיוק להתעורר. כמובן שרוב המדינה תעשה. יאללה נמצא אלגברי, יאללה נמצא אלגברי, יאללה נחתכים, יאללה נבחר נקודות, יאללה שתי נקודות, יאללה נקודה ווקטור. זה ייקח 20 דקות, ועם המון המון תיות חשבוניות. מזה מקבלים רק תחורים. מה התשובה? ותראו, SAD, אתם רואים, אני מנטרל לכם את המוח, אני כותב את הסעיף הזה, ניטרלתי לכם את המוח. הכנסתי אותו לתעלצה. עכשיו אני מבקש חיתוך בין שני המישורים. עכשיו, מה החיתוך בין שני המישורים? הוא הכנסת אותם. SA, נכון או לא? מה אתם רוצים ממני? 2, 2, 4. ועוד פי פעמים. מה? 0, מינוס 1, 3. זהו, נגמר התרגיל! אבל אנשים יעברו, יעשו משוואות מישור אלגבריות, אחרי זה יעשו מצב הדדי בין המישורים, זה ייקח להם 25 דקות, אחרי זה הם יצאו מהבחינה, ויגידו מה? אחת הבחינות הקשות בהיסטוריה! לא היה זמן! אחת הבחינות הקלות בהיסטוריה! נרדמת! בעמידה. אמרתי, וקטור זה רק הבנת המידה. זה בכלל כל הבחינה הזאת, צריך לעבוד נכון, יש לנו כלים. זה הבנת הנראה. לא, יש לנו כלי עבודה חברים, עשית את זה מפרוטו, יש לנו כלי עבודה. אבל הראש הזה צריך להמשיך כל הזמן לעבוד, אנחנו לא יכולים להפוך את עצמנו לטכניים. זו דוגמה ראשונה, תחת הכותרת תתעוררו. דוגמה שנייה תחת הכותרת תתעוררו. נתונות הנקודות. תתעוררו. נתונות הנקודות. 1, מינוס 3, 4. 2, מינוס 3, 5. 6, 4, סליחה, 6, מינוס 3, 4. א', רשום משוואת מישור פרמטרית. ב', רשום משוואת מישור אלגברית. זוז. א', רשום משוואת מישור פרמטרית, ב', רשום משוואת מישור אלגברית. זוז. כל אחד נכנס לבחינה, אומר לעצמו, אני לא נרדם בעמידה, אני ערני, אני מתאבד על התרגילים האלה. אני לא נרדם. יש לי עוד אחד.
להתעורר. הפרמטרית זה קל, מי מכתיב לי את הפרמטרית? כן? מינוס 3-4 מה? 1 מינוס 3-4, כן? פלוס T1-0-1 1-0-1 ועוד W R0-0 פנטס. עכשיו אני רוצה לעבור מהפרמטרית אל האלגברית. אז רוב העולם יגיד לנו מה? נורמל, ועבודה, וקרוס, או דוטים, או מה, והמשפט הידוע שצריך להגיד, תתעוררו, להתעורר, הלו, בוקר טוב, תתעוררו. מה מיוחד בשלושת הנקודות האלה? הוואי הוא כל הזמן מה? איך קוראים למשוואת מישור שהוואי שלה כל הזמן מינוס 3? וואי שווה, הנה ציר X, הנה ציר Y, הנה ציר Z. למה קוראים למישור הזה Z שווה 0? למה? כי על המישור הזה, ה-Z שווה 0. למה קוראים למישור הזה y שווה 0? כי על המישור הזה y שווה 0. למה קוראים למישור הזה x שווה 1? למה קוראים לו x שווה 1? כי יש עליו אין סוף נקודות שה-x עליו מה? למה נקרא למישור הזה y שווה מינוס 3? בגלל שתי סיבות. א', הוקטורים פה שונים. לכן מדובר על מישור ולא על ישר. ב' כל ה-y מה? מינוס 3. איפה נמצא המישור y שווה מינוס 3? מתחת לשולחן. אם זה על ציר ה-y... לא, זה ציר ה-y. אחרי אתה צודק, מתחת לשולחן זה ציר ה-y. אם זה ציר ה-y, פה יש מישור אינסופי, קיר ענקי, ועליו יש כל הנקודות המדוברות. עכשיו, קחו כמה רגעים, תעבדו, תקבלו y שווה מינוס 3. בואו נעשה. A, B, C, טק, טק, טק. 1, 0, 1, 1, 0, 0. 0. מינוס 1 אבל, 1, 0. 0, X, ועוד 1, Y, ועוד 0, Z, פלוס D שווה 0. y שווה, מינוס שווה. לא שזה ייקח הרבה זמן לעשות את זה, אבל כל דבר כזה שעושים זה עוד אלגברה. עוד אלגברה זה עוד טעויות חשבוניות קודם כל. זמן לתקן את הטעויות החשבוניות. ערניים מאוד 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 ערניים. שלוש נקודות אני עוד לא יודע אם יוצאות מישור. בשביל זה קודם כל עשיתי את משוואת המישור הפרמטר. אז אני רואה שהווקטורים שונים. ברגע שהווקטורים שונים, אני יודע שמדובר במישור. ואז כמובן, אני יכול לבוא ו... למה אני יודע לשאול את ה-0, 6, פוסט 1, 2? למה זה 0, 6? הנורמל שלי, 0, 1, 0. AX ועוד BY ועוד CZ. שיעורי בית. את ההחלטה, אני אוהב. הערה קטנה, א'